לשמוע את ברכת המעריצים של ללי בישראל. הדר לוי אלייך. בבקשה, הדר כבר נמצאת שם. הנה אני, עברתי מקום, אבל לא עברתי היסטריה. אם חשבתם שרק בנות אוהבות את הסדרה, טעות. אהלן סער. היי. מה קורה? בסדר. ואתה בעצם מעריץ גדול של ללי, זה נכון? מאוד. מה גורם לך להריץ אותה? איך שהיא משחקת, איך שהיא שרה. אתה בעצם יורם לוינשטיין, אתה מעריך את יכולת המשחק שלה. תגיד, אתה חולם עליה בלילה? כן. היי. מה קורה בחלום? שתף אותה. אני פוגש אותה, אבל כמעריץ. גם בחלום אתה מעריץ? תגיד, והיא שרה, היא רוקדת שם, היא עושה הכל? לא זוכר כל כך. אתה בטח רואה כל פרק, נכון? כן. קרה לך שפספסת פעם איזשהו פרק? לא. נגיד, אם אתה רואה פרק של קאסי אנחלס, ופתאום באמצע מצלצל הטלפון, אתה עונה? אם אני לבד בבית אז אין לי ברירה, אבל אם אני לא אז אני מבקש שיענו. ואם זה מפעל הפיס? טעות. טוב, סער חמוד, ללי נמצאת כאן, היא כולה מחכה לך, יש לך ברכה שכתבת, כולכם פה גם יודעים ספרדית, כאילו זה אבלה אספניוליטה, אז בוא נשמע את הברכה שלך לללי, ועמוס. Primero, en el momento que escuché que venís otra vez, mi corazón empezó a latir de contento. Sos un modelo ideal para muchos chicos acá en Israel. Casi Ángeles es un programa increíble, buenísimo y el mejor. רגע, ערב טוב. En el colegio no podemos dejar de hablar de Casi Ángeles. Ustedes nos dan mucha alegría y esperanza. Yo soy re fan tuya y estoy con vos desde las días de Melena en Rincón de Luz. Lali, vos estás en muchos corazones de los chicos de Israel. En nombre de todos los chicos de Israel te mando esto con gran cariño y amor. Para nosotros... שנייה רגע, אני רעב ואם יש סנדוויץ'. Para nosotros es importante que vos sepas que Israel es tu segunda casa, que esperamos verte mucho por acá. Te deseo un muy buen viaje por acá, por Israel. En este momento ya sé que todos mis sueños se pueden cumplir. Los amo y yo te amo, Sara. הבנתי את הטעמו. תשמעי, ללי, מריאנה, קודם היה פה איזה חיבוק ספונטני עם פיטר, יש מצב תחבקי גם אותו? Gracias, vení. Saluda. Gracias. Saluda. Gracias, increíble. ¿Y lo escribiste vos? ¿Vos lo escribiste? Sí. Gracias. Toda. increíble. לדעתי הוא מסודר עכשיו בשנה הקרובה, לא, זהו, לא מתקלח, לא כלום.